בואו תראה מה זה כוח של נשים ביהדות. כל מה שזכה אברהם בעולם הזה, כל הברכות, כל השפע, ואברהם זקן במקנה, בכסף, בזהב. אומרים חז"ל הקדושים, ולאברהם היטיב בעבורה. כל מה שזכה אברהם אבינו, הכל בעבור אשתו. מה? אברהם אבינו זיכת הרבים, למד תורה, כתב ספרים, אומר הרמב״ם לכל העולם, החזיר את כולם בתשובה, ראש המאמינים. מגיע לך שכר בעולם הבא. אם אתה רוצה שכר בעולם הזה ושפע בעולם הזה, אתה חייב את אשתך שמחה בבית. ככל שתייקר את אשתך יותר, ככה השפע אצלך יהיה יותר. לכן כתוב, אין הברכה מצויה בביתו של אדם, אלא בעבור אשתו, שנאמר, ולאברהם היטיב בעבורה. מה זה כוח של אישה? רבי משה קורדובר, לפני 500 שנה, גדול המקובלים בצפת, כותב בספר תומר דבורה, דע אחי, שכל תיקוני הבית שאתה עושה, עם אשתך, אינך עושה עם השכינה הקדושה. כל דבר שאתה עושה עם אשתך בבית, אלה תיקוני השכינה, אומר הרמק. מה זה כוח של בנות ישראל? לא סתם אדם בערב שבת, בליל שבת, לפני הקידוש, לפני שמקדשים, שיא השבת עכשיו. מה אומר לאשתו? אשת חיל? רבות בנות עשו חיל! ואז הוא מסתובב לתמונה של אמא שלו, ואת עלית לכולן. הוא אומר לה, ואת עלית על כולנה. למה? אשתי, אין כמוך בעולם, יש מלא נשים בעולם, אבל בזכותך כל הבית קיים. מי שישים לב, גם כל הישועות שקרו לעם ישראל, זה בזכות נשים. בזכות נשים צדקניות ניגלנו, בזכותן. כל הישועות. פורים, בזכות מי? אסתר המלכה. חנוכה, יהודית, מי שלא מכירים את הסיפור. במצרים, המשפט הזה, בזכות נשים צדקניות ניגלנו, זה הכוונה על מצרים, שהיו שם בנות ישראל, תורכות למען הבעלים להביא ילדים לעולם, כי הבעלים התייאשו, ומי שהחזיק אותם זה הבנות, זה הנשים שלהם. לכן כוח של אישה זה כוח גדול, אברהם לא פחד על אשתו, כי היא תנצח, השכינה איתה, זאת שכינה. באמת היא יצאה משם. וכשהם הבינו שאברהם זה בעלה, התחילו לתת לו מתנות, ולאברהם היטיב בעבורה.